שלום וברכה צופים יקרים, אני רוצה לספר לכם סיפור מזעזע. איך הקדוש ברוך הוא מגלגל את העולם ואיך הראייה של גדולי ישראל. היה יהודי אחד, קראו לו מושקה, כמו שהיה בזמנם. הם היו סוחרים את הבית מרזח שלהם הפריץ ואת הבית שלהם, וכל שנה היום שלהם את השכירות. מושקה הזה שכר את הבית מרזח שלו ושילם בזמן כל שנה. שנה אחת, מושקי לא הצליח לשלם את השכירות לפריץ. הוא מגיע לפריץ, הוא אומר לו, אדוני הפריץ, סליחה, תמחה לי, אני לא הצלחתי לארגן כסף לשלם לך. הוא אמר לו, הפריץ, תשמע, אתה בדרך כלל משלם בזמן, הכל בסדר, אבל תדע לך, אם שנה הבאה אתה לא משלם לי עבור השנתיים, אני זורק אותך ואת המשפחה שלך לכלא, לבור. תודה רבה, אדוני הפריץ. הוא הולך הביתה, אומרת לו, אשתנו, מה קרה? הוא אומר לה, בסדר, הפריץ אמר ששנה הבאה נשלם לו על שנתיים. אבל אתה לא תצליח לגייס את זה, בוא ניקח את הדברים שלנו ונברח למקום אחר, אמר לה רב מושקה. חס ושלום, אנחנו נשאיר את זה נברח, מה הוא יעשה? הוא יתנכל ליהודים אחרים, לאחים שלנו, יזיק להם, יכול לעשות צרות לכל היהודים פה. טוב, מושקה המשיך לעבוד, ולצערו הרב לא הצליח לגייס את הכסף בקושי לשנה הראשונה שלו. מגיע זמן החוזה שהוא צריך לשלם את הכסף, הוא לא מגייס את הכסף, הפריץ שולח אנשים אליו, נו, מה קורה עם הכסף? לא הצלחתי. לא הצלחת? תפסו אותו מהר, תיקחו אותו. את אשתו, שהייתה בהיריון. ילד שלו תינוק בן שנתיים, ועוד ילד בן חמש, תזרקו אותם לבור. רוסיה, קור אימים. לוקחים אותם בלי בגדים מינימליים, בלי שום דבר. זורקים אותם לבור בגסות, כמו ששונאים את היהודים לצערנו. הפריץ לוקח שני שומרים שהוא שם אותם על פתח הבור, כל לילה מישהו אחר בשביל שלא יפרחו מהבור. איוון וסשה. הם נמצאים בתוך הבור היהודים ובוכים, בבקשה, תביאו לנו שמיכה, תביאו לנו משהו. והיה שם את איוון, שהוא היה גוי, אבל הוא היה קצת הלב שלו רחמן, והוא היה אומר להם, אל תדאגו, השם שלכם בסוף יושיע אתכם כמו שיושיע אתכם כל הצרות. אבל סשה, היה כל הזמן יושב וצוחק עליהם. מגיע לכם, מגיע לכם, צוחק עליהם ומקלל אותם. האמא מרוב צער, השם מרחם, הפילה טבלת שלה. אחרי כמה ימים, התינוק בן השנתיים מת בתוך הבור, ונשאר רק הילד בן חמש. היו זורקים להם מדי יום איזה חתיכת לחם מייבש וטיפה מים, ובזה נגמר הסיפור. כל יום היו יושבים, מתפללים ובוכים שם. איוון, שקצת הלב שלו, כמו שאמרנו, היה קצת יותר רחמן, יום אחד הוא כבר לא יאכל. אמרו, תגיד לי, מושקה, מושקה, תשמע, תדע לך שאני עושה, אני מסתכן בשבילך, אבל אני כבר לא יכול לראות את הסבל שאתם סובלים. אמרו, תקשיב, אני אזרוק לך עכשיו בקבוק וודקה, שמתי בפנים, שם הרדמה. מחר שסשה מגיע, אתה אומר לו, סשה, בבקשה ממך, תביא לי משהו להתחמם, קר לנו. יש לי פה בקבוק וודקה, אני אתן לך אותו, ותביא לי. הוא בוודאי יגיד לך, תביא לי אתה קודם את הבקבוק, אבל הוא לא יביא לך כלום. הוא ירדם, אני אתחבא מאחורי השיחים, ברגע שהוא ירדם, מיד אני ארוץ, יוציא אתכם, יבריח אתכם מפה. תודה רבה, איוון, השם ישמור אותך. באמת, הוא מביא לו את הבקבוק, למחרת סשה מגיע, הוא צועק לו, סשה, בבקשה, קר לנו, תביא לנו משהו להתכסות. הוא צוחק עליהם. הוא עושה שתשמע, אם תביא לי משהו להתכסות, יש לי בקבוק וודקה משובח, חבל לך על הזמן. אני לא מאמין לך, תביא לי את הבקבוק ואחר כך אני אביא לך. הוא מוריד לו חבל, קושר לו את הבקבוק, מעלה למעלה, סשה שותה, צוחק עליו. איזה מעיל ואיזה שמיכה, איזה יהודי מלוכלך, מקלל אותו וצוחק עליו, ואחרי כמה דקות, בופ, הוא נשפח, שם נרדם. עשה שנת לילה. לא יודע מה קורה מימינו לשמאלו. איוון מתחבא מאחורי השיחים, רואה את סשה נופל, מיד רץ, מוריד את הסורג מהבור, מוריד חבלים, מהר, מהר, מושקה, מהר, תעלו, מהר, מהר. הוא פחד גדול, אם יעלו עליו, יהרוג אותו הפריץ. הוא יוצא, הוא ואשתו יוצאים, מלא אותם לקרקרה ומתחילים לרוץ. באמצע הדרך של הדירה, הם צועקים, איפה הבן שלנו? איפה שמעון? שמעון, מרוב לחץ, הם שכחו אותו בתוך הבור, הילד שלהם בן החמש. אמרו לו, הבן שלנו אמר, אני לא יכול להחזיר אתכם, יהרגו את כולנו ביחד. הוא טס עם הקרקרה לכיוון הגבול, מוריד אותם בגבול, ואומר להם, השם ישמור עליכם. השאיר אותם שם וברח.
הוא חזר לבית שלו שלא שימו לב, הפריט, מגיע בבוקר, רואה את סשה יושן ליד הבור, והבור פתוח. התחיל להרביץ לו, להקות אותו. מה עשית? כמובן שלקח את סשה הזה וזרק אותו במקומו בבור. איוון מגיע אל הפריץ ואומר לו, אדוני הפריץ, בתוך הבור נשאר הילד של היהודי, ילד קטן. תעשה לי טובה, אני אין לי ילדים. אני רוצה לקחת את הילד הזה, לגדל אותו כבן שלי. אתה מרשה לי? אמרו, תיקח אותו, מה אני אעשה איתו? באמת הוא לוקח אותו, הוא ואשתו, ומגדלים אותו כבן שלהם, כגוי לכל דבר, נותנים לו לאכול, לשתות, מלבישים אותו, שוכרים אותו בבית ספר נוצרי. אחרי 4-5 שנים, יום אחד, שמעון הילד הזה הולך בבית ספר, והילדים מתחילים ללוג לו ולצוק לו, לך, יהודון שכמוך, לך מפה יהודון. כל היום צועקים לו יהודון, מעליבים אותו, מכפישים אותו. והוא לא יודע, הוא לא זוכר כלום, הוא זוכר במעופל איזה משהו, אבל הוא לא זוכר את זה. אבל באותו יום צחקו עליו נורא, והוא הלך הביתה והתחיל לשבת ולפקוט. אמא שלו, החורגת, אומרת לו, מה קרה? אומר לה, את לא אמא שלי, אני יהודי. תגיד לי, איזה שטויות אתה מדבר עליו, באמת, מה קרה לך? מה שטויות? כן, החברים שלי אפילו אומרים לי את זה. תפסיק, הם סתם מקנאים בך. אני יודע שאת לא אמא שלי, אני זוכר את זה כמו בתור חלום ש... שאני הייתי בתוך בור או משהו כזה, וההורים שלי שכחו אותי, אני זוכר את זה, את לא אמא שלי. היא ראתה שאין לה ברירה, חיכתה שבעלה איוון יבוא, איוון מגיע, אמר לו, מה קרה? אתה לא אבא שלי! תגיד לי, מה קרה לך? מה אתה מדבר? כן נכון, אני זוכר, שאני הייתי בבור וההורים שלי הוציאו אותם, אני זוכר, אני יהודי! איוון ראה שאין לו ברירה, אמר לו, אתה צודק, באמת אתה יהודי, ההורים שלך ניצלתי אותם, אני לקחתי אותם לגבול, אין לי מושג מה קורה איתם. אני רוצה ללכת להורים שלי. אמר לו, אני לא אחזיק אותך בכוח. בוא איתי. לקח איתו תיק של בגדים, קצת אוכל, העלה אותו לכרכרה, לקח אותו לכיוון הגבול, אמר לו, תדע, פה, לפני 5 שנים אני הורדתי את ההורים שלך. שהקדוש ברוך הוא, כמו שהוא הציל את ההורים שלך, גם הציל אותך. הוא הודה לו כמובן על השנים שהוא היה אצלו, והלך לדרכו. שמעון עומד באמצע הדרך, ילד בן 10, אין לו מושג לאן ללכת, עומד ובוכה. מה, לנו ילך, ילד, בגבול, לנו ילך. אחרי כמה דקות עובר שם איזה עגלון יהודי, הוא רואה ילד קטן בוכה. אומר לו, ילד, מה קרה לך? אומר לו, אני מחפש את אבא ואמא שלי. אני יהודי. אומר לו, איך הגעת לפה? אני לא יודע, הוא מבין, הוא רואה ילד מבולבל שלא יודע מה קורה איתו, הוא מעלה אותו איתו, לוקח אותו לעיר שלו. הולך לרב העיר, אומר לו, הרב, תראה, אני הייתי באמצע הדרך, מצאתי את הילד הזה, הוא לא יודע מי זה אבא ואמא שלו, הוא לא יודע כלום. הרב יושב עם הילד, רואה ילד פיקח, מספר לו שהוא לא זוכר בדיוק שזרקו אותם לבור, והוא לא זוכר כל כך. הרב הזה לקח את הילד הזה כבנו ממש, ישב איתו ולמד איתו, וגידל אותו כבנו בבית שלו. עד שהוא נהיה תלמיד חכם עצום. כשהילד הגיע לגיל 16, אמר לו, הרב, בני יקירי, אני אוהב אותך יותר מבן שלי. הגעת לגיל כבר קרוב לנישואין, בעזרת השם שתלך להקים בית נאמן. אתה שהיית ילד, אכלת מאכלות אסורות אצל הגוי הזה שגידל אותך. בשביל לחפר על כל המאכלות אסורות, אפילו שזה לא היה בכוונה, אתה צריך ללכת לגלות עד שתגיע למקום שבו יקבלו אותך באהבה ויגדלו אותך שמה. אתה צריך ללכת ממקום למקום, ממקום למקום, בשביל לחפר עם הגלות הזאת את ה... בשר שאכלת וכל הדברים, הטרפות שאכלת. היה קשה לו מאוד להיפרד מהרב, חיבק אותו, אמר תודה רבה על הכל. ואתה לא תספר לכולם את התורה שאתה יודע, עד שתצטרך לכך. הוא בא להיפרד מהרב, הרב לוקח פתק ואומר לו, שמעון היקר, אני כותב לך פה מכתב, תלך איתו איתך בבקשה לכל מקום, שים אותו עליך, ולפני החתונה שלך, לפני שאתה מקדש את האישה שאתה רוצה לקדש, תוציא את הפתק ותיתן לרב מסדר קידושין. נפרד ממנו בדמעות ויוצא לדרך, אין לו מושג לאן הולך עם תיק. מתחיל לעבור ממקום למקום, מקום למקום. עד שיום אחד הוא יצא מאיזה כפר, והוא הולך לכיוון שהוא לא יודע לאן הוא הולך, והוא כבר הרגיש שהוא מותש. הוא כבר לא יכול לעמוד על הרגליים, הוא בקושי אכל, הוא בקושי ישן. עד שאמרו לו שיש איזה בית אכסניא היהודי, הוא הלך לשם בסחיבת רגליים, הגיע למפתן הדלת ובום, התשמוטט ונפל. בתוך הבית הם שומעים רעש מבחוץ, הם פותחים את הדלת, הם רואים נער היהודי שוכב על הרצפה, מיד הרימו אותו, נתנו לו לשתות, לאכול, ללבישו אותו, נתנו לו לנוח באיזה מיטה.
כמה ימים הוא היה אצלהם, לא ידעו ממנו כלום, משהו ממנו. אחרי כמה ימים שהוא נרגע מכל התורח של הדרך שהוא עבר, הוא שומע את הילדים של הבעל הבית, יושבים בסלון ולומדים גמרא. שומע שהם לומדים ומתקשים בלימוד, הוא יוצא מהחדר, הולך לילדים, אומר להם, אתם רוצים שאני אעזור לכם? בוא אני אסביר לכם. הוא יושב ומסביר להם את הגמרא, מסביר להם, שואל אותם שאלות, הם שואלים אותו שאלות, כל כך הם התחברו אליו. האבא חוזר הביתה, רואה אותו, לומד עם הילדים. איך הם נהנים ממו איתו? הוא אמר, אני רוצה שמהיום אתה תלמד את הילדים שלי. היה להם מלמד קבוע שהיה בא פעמיים בשבוע. המלמד מגיע, רואה את הבחור הזה, הוא שומע, הוא מסביר להם. כולו מלא התפעלות, בחור צעיר ככה, יודע את התורה. אמר, אני חייב שתבוא איתי לרב העיר. כבוד שלנו? הוא מגיע איתו לרב העיר, בבודה שכל המשפחה עם הפעמיים, עם הילדים מגיעים לרב העיר. רב העיר יושב איתו, מדבר איתו דברי תורה, רואה בחור, תמיד חכם. אמרו, תשמע, שמעון היקר, אני רוצה שאתה תהיה החתן שלי. יש לי בת יחידה, אני כבר מבוגר, תהיה חתן שלי, כל הנכסים, כל מה שיש לי, הכל שלך, ובעזרת השם, אחרי 120, אתה ממשיך שלי, הרב של העיר. אמרו, שמעון, הרב, תודה רבה על, על ההצעה, אני לא מגיע לי, לא ראוי לזה. אני בשמחה הייתי עושה את זה, אבל אני חייב לשאול את המערכים שלי, אני כבר, אני גר אצלם, אני חייב להם הכל. אני חייב לשאול מה הם יגידו. טוב, אני אשמח. הם הולכים, חזרה הביתה, הילדים מדברים כל הדרך עם אבא שלהם, אבא, מה פתאום? מה פתאום? מה שיש לנו כזה זכות כזאת? למה שלא התחתן עם אחותי לנו? למה? למה שאני אוותר עליו? הוא ניגש לבעל הבית, אומר לו, מה אתה אומר? אומר לו, אני לא אחליט לך מה לעשות, אבל הייתי שמח מאוד שתתחתן עם הבת שלי. אומר לו, אתה קודם, יש לי הכרת הטוב אליך. באמת, הם קובעים תאריך לחתונה מפוארת. הזמינו את כל רבני העיר, את כל האורחים החשובים של העיר. מעמד גדול. הם מגיעים ליום החתונה, עולים לחופה, מסדר הקידושין רב העיר, ולפני שהוא בא להתחיל את הקידושין, החתן פתאום לא, מכילה הרב, מה קרה, שמעון? יש לי פה פתק שאני חייב להביא את זה לרב. הוא מוציא פתק מהכיס שלו ונותן את זה לרב. הוא מביא לרב, הרב פותח את הפתק, הוא לא מאמין. הוא מסתכל בפתק, הוא מסתכל על שמעון. הוא אומר לו, שמעון, הוא לא, מה קרה הרב, מה כתוב? הוא אומר לו, מי הביא לך את הפתק הזה? הוא אומר, הרב שלימד אותי שהייתי אצלו. הוא אומר לו, הרב כותב פה, האם מותר לאח להתחתן עם אחותו? הוא מסתכל על ההורים שלו, אומר להם, מה קורה פה? מי אתה? אני שמעון. הוא אומר, איך הגעת לפה? מה קרה איתך? הוא אומר, אני לא זוכר כל כך, איוון שם אותי בגבול. איך שהם שומעים את המילה איוון, שני ההורים שלו, אבא ואמא שלו, מתעלפים על הרצפה. הם קמים, איוון! איוון! הם מתחילים לחבק אותו ולנשק אותו. איפה היית כל השנים, שמעון שלנו? לא מאמינים, כולם עומדים שם מאות אנשים ורואים איך הבן חוזר לחיק אבא ואמא שלו. איזו התרגשות נפלאה. איך הרב ראה למרחוק ששמעון בא להתחתן עם אחותו. טוב, אחרי התרגשות הנפלאה וכולם שהתרגשו במעמד הגדול הזה, טוב, מה עושים עכשיו? יש חתונה מוכנה. הרב העיר אומר, נו, שמעון, אתה רוצה להתחתן עם הבת שלי? אבא, מה אתה אומר? בוודאי, זכות שלנו, רב העיר. טוב, תלכו תקראו לבת. יאללה, סמלה, חגיגה בתוך חגיגה. עשו שם חתונה גדולה, מפוארת, עם הנס ההצלה הזה ששמעון חזר אחרי עשרות שנים להורים שלו, ובאותו ערב גם מתחתן עם הבת של רב העיר. רבותיי, אנחנו רואים איך הקדוש ברוך הוא מסדר את העולם. איך גדולי ישראל הראו למרחוק שהוא הולך להתחתן עם אחותו. ואיך גם באותו יום הוא קיבל את הזיווג שלו עם בת רב העיר. הקדוש ברוך הוא מסדר את העולם, לפעמים קשה לנו לראות בעין הבשרים שלנו. הגמרא אומרת שאדם לא יכול להבין את הדעת רבו אלא אחרי 40 שנה. אם את הדעת הרב שאנחנו לא מבינים אולי אחרי 40 שנה, את הקדוש ברוך הוא אנחנו יכולים להבין. כולנו צריכים להתחזק באמונה וצריכים להבין שכל מה שהקדוש ברוך הוא עושה, הכל לטובה. נכון שלפעמים זה קשה, זה לא פשוט, אנחנו לא מבינים את המהלכים של הקדוש ברוך הוא. אבל אחרי שזה קורה, אנחנו מסתכלים אחורה, אנחנו אומרים, וואו, איזה יופי, לא היינו בחיים מאמינים שנגיע למצב הזה. אם כל אחד יחד יסתכל על החיים שלו, על העבר שלו, ויחבר פאזל שהוא עבר, ואולי מאמין לנו שהוא הגיע היום, הוא יבין שכל מה שהקדוש ברוך הוא עושה, זה להכי טוב בשבילנו. יהי רצון שנזכה בצד שמתחזק באמונה, בירת שמיים טהורה. אמן ואמן.